שלום חברים, היום אנחנו רוצים לעמוד על הנקודה הזאת שדבר שאין לו גוף הוא לא יכול לבוא לידי ביטוי. לכל דבר שהוא קיים בעולם יש לו גוף. מקור הרעיונות שלי, אני כולי הגוף שלו. אם לא היה למקור הרעיונות שלי גוף שהוא יכול לתת לו רעיונות, הוא לא היה קיים. כוח המשיכה, שכל הבריאות יימשכו כלפי הקרקע, גם לו יש גוף. אמנם לא רואים אותו, כמו שדיבור לא רואים אותו, אבל יש לו רדיוס, רדיוס שהוא פועל בו. הרדיוס של כדור הארץ זה הרדיוס שכוח המשיכה פועל בו. מחוץ לכדור הארץ יש כוכבים והם לא נמשכים לכדור הארץ. למה? כי שם כבר אין את כוח המשיכה כלפי כדור הארץ. אותו דבר דיבור, יש לו גוף, שומעים אותו רק ברדיוס שהוא מתפעל בו, רק ברדיוס של הדיבור שומעים אותו. זאת אומרת שכל דבר שהוא קיים יש לו גוף. וכאן עולה השאלה, האם גם לבורא יש גוף? לא הבורא שבורא לי רעיונות, עליו דיברנו כבר, אני הגוף שלו. מה עם הבורא שברא את היקום, את הגלקסיות, המאצילה שדיברנו עליה? למה אנחנו אומרים שיש מאצילה? בגלל שאין דבר כזה כלום מוחלט, דיברנו על זה, אין דבר כזה כלום מוחלט, תמיד מוכרח להיות לפחות אוויר בחלל, וכשאתה רוצה לברוא, אתה צריך לברוא במקום האוויר, לקחת מקום מוגדר, אוויר נגיד צורה מסוימת, ובמקום האוויר לברוא שם צורה. אז האוויר מתפתח לצורה מגושמת יותר, חומר מגושם יותר. אז זה נקרא האצלה. היא מאצילה מהאוויר שהוא חומר דק, מאצילה ממנו חומר מגושם יותר. כמו שכל הנקבות, בגלל זה נקראת מאצילה ולא מאציל. אז האם גם לבורא, בוא נגיד, גם למאצילה, הבורא שבורא רעיונות למאצילה, המאצילה היא הגוף שלו. האם גם למאצילה יש גוף? אם אנחנו נגיד שהחלל היא המאצילה, אז החלל יש לו צורה, האוויר. אני נושם אותו עכשיו, הוא ממלא אותי לבפנים, יש לו את הצורה של הריאות, ואז יש את הצורה של החלל שבחוץ. לחלל יש לו צורה, האוויר עצמו ממלא את החלל והוא הגוף של החלל. ואם נגיד שהמאצילה זה האוויר, הרוח, החלל שבעולם היא המאצילה, אז יש לה גוף. גם לה יש גוף, אמנם לא רואים אותו, אבל היא נותנת לנו מקום לזוז, מקום לחשוב. אם היא לא הייתה נותנת לי מקום, הייתי בתוך וקום. אם היא לא הייתה נותנת לי מקום להיות, אם היא לא הייתה בורט אותי כל רגע מחדש, הייתי בתוך וקום מתפוצץ. לא הייתי יכול להחזיק מעמד. זאת אומרת שהמאצילה, החלל, כאן במקרה שלנו, היא בורט אותנו בכל רגע מחדש. היא נותנת לנו מקום לזוז, עכשיו אני יכול להתקדם, ללכת אחורה, לדבר, לחשוב, לראות. היא נותנת לי מקום לגוף שלי להיות בו, והיא נותנת לי גם מקום להתפעל ולעשות פעולות. הבנו? אז אנחנו מחזיקים מהחלל שהיא המאצילה. היא זאת שבראה את הכל, זאת אומרת, לקחה אוויר מקום מוגדר והגשימה אותו להיות חומר מגושם יותר. זה נקרא האצלה. במקום להגיד בורא, שבורא נאצלים, אנחנו אומרים מאצילה שהצילה נאצלים, וגם לה יש מקור רעיונות, והוא בורא לרעיונות, אז הוא נקרא בורא. אז לסיכום, מה אמרנו? דיברנו על כך שלכל דבר בעולם, כל דבר שהוא קיים יש לו גוף. גם אם לא רואים את הגוף, יש לנו דרך אחרת באחד מהחושים להבחין שיש גוף. הדיבור שלי לא נשמע בכל מקום בעולם, כי יש לדיבור שלי גוף שמכיל אותו רק בפנים ומתפעל. כוח המשיכה גם כן מתפעל רק ברדיוס של הכוכב, של כדור הארץ. מקור הרעיונות שלי, דיברנו על זה שגם לו יש גוף, אני הגוף שלו. אז לכל דבר בעולם יש לו גוף. השכל, אני הגוף של השכל שלי. כל מושג הכי רוחני שיהיה, אם הוא אמיתי והוא קיים, יש לו גוף. וגם לבורא שהחלל היא הגוף שלו, אז גם לחלל יש גוף. והגוף הזה זה האוויר. האוויר בעולם הרוח, המים בעולם המים, והאדמה בעולם האדמה, הם נותנים מקום לנאצלים שם להתקיים. כמו שהאוויר נותן לי מקום בעולם הרוח, ככה בעולם המים, המים נותנים מקום לחיות בעולם המים להיות. וכל המאצילות האלו שנמצאות פה ביחד, אוויר, מים ואדמה, הם כולם נמצאים ביחד בתור כוכב אחד שמסביבם יש חלל, והחלל הזה, החלל הזו, יותר נכון, החלל הזו היא זו שנותנת להם מקום להיות. מקווה שהדברים היו ברורים ושקיבלנו קצת יישוב הדעת. גם למאצילה יש גוף, אין דבר שאין לו גוף. דבר שאין לו גוף הוא לא קיים.
אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה יעשה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!